מה שבא לך. דניאל, אני ביקשתי ממך, את יודעת שחשוב לי הסדר של התקליטים. מה זה משנה? זה רק מוזיקה. לא, זה לא רק המוזיקה, גם כבר דיברנו על זה כמה פעמים. לא מבינה מה ההבדל. כבר דיברנו על זה, אמרתי לך, לכל דיסק יש משמעות, כמו שלכל תמונה כאן יש לי משמעות, יש לי סדר מסוים, זה לא מסובך, כאילו, מה בסך הכל ביקשתי? לשמור על סדר? זה כל מה שביקשתי ממך, נכון? לא נמאס לך עם הזיכרונות האלה? קודם ישבת כל היום עם האלבום של התמונות שלנו, ועכשיו העניין הזה עם הדיסקים? אז אני יחידה שאכפת לה. תשימו את השיר שלנו. דניאלה, הוא לא יודע מה השיר הזה עושה לה כשהגשם מצייר לי את פניה בחלום. דניאלה, לא יודע מה השיר הזה אומר לה, באמת שלא, באמת שלא. דניאלה, לא יודע מה השיר הזה אומר לה כשהגשם צייר לי את פנייך בחלום.